ציפי לבני לשעבר, שרת החוץ וחברת הקבינט המדיני-ביטחוני, שלום. שלום רב. אני רוצה לדבר איתך קודם כל על התחושה הזו שאנחנו מרגישים שאולי המלחמה מסתיימת עוד מעט, אבל בואו ננסה להבין איך נגמרת מלחמה כזו. האם יש נקודה מסוימת שאפשר להגיד המלחמה הסתיימה? האם יש תמונת ניצחון? בשבוע השני למלחמה אני קראתי לקבינט להגדיר מהו ניצחון, להגדיר לא רק באווירה כללית, אלא מה היעדים שצה"ל צריך לקיים. אני תומכת בשתי מטרות המלחמה, של מיטוט החמאס, יכולותיו הצבאיות, ומיטוט השלטון שלו. ממשלה שלא הגדירה ולא מוכנה בעצם להחליף את החמאס, עלולה אחרי המחירים הנוראים ששילמנו. בעצם להתחיל לדשדש, או להביא למצב שבו אחרי כל זה בעצם פגענו ביכולות הצבאיות, וזה חשוב, אבל חמאס עלול להישאר בשלטון, ובעיניי זה יהיה נורא. כפי שזה מתנהל עכשיו, את חושבת שלא תהיה נקודה אה, למלחמה, כלומר יהיו שלוש נקודות, זה התפייד? הממשלה לא הצליחה להגדיר, חוץ מטקסטים מהסוג של ניצחון, לא הצליחה להגדיר לצה"ל, וצה"ל מבקש מהקבינט שיאמרו לו. מהי הנקודה שבה מבחינת ההישגים הצבאיים הם הושגו? והדבר השני, מסיבות פוליטיות, הממשלה לא מסוגלת למוטט את שלטון החמאס. מה זאת אומרת? היא לא יכולה, היא לא מסוגלת להחליט מי יחליף אותו. שלטון מחליפים, אחרי המכות הצבאיות, תוך כדי המכות הצבאיות, והסיטואציה כרגע היא שבגלל שהממשלה לא מוכנה לקבוע מי יחליף את חמאס, אנחנו תקועים. למשל, עזבנו את צפון הרצועה, הורדנו את האזרחים דרומה. היום העולם אומר לנו, כולל ארצות הברית, אתם לא יכולים להיכנס לרפיח עם כל המיליונים שם, וזה אינטרס ישראלי. אבל אם כבר היינו סוגרים, מי מתחיל לעבוד בחלק הצפוני שמקובל עלינו? שמקובל גם על ארצות הברית שאנחנו נוכל להמשיך לפעול בעת הצורך, שמתחיל לדאוג לאוכלוסייה שתוכל לחזור צפונה, גם היה קל לנו יותר להתקדם ברפיח. היעדר ההגדרות האסטרטגיות הם בעיה מאוד קשה בשלב הזה של המלחמה. אז בואי נלך לתוכנית שלך. איך את רואה את זה? מהו החזון שלך? מהי תמונת הניצחון בעינייך? קודם כל, אני לא מדברת על תמונת ניצחון, אני מדברת על ניצחון ושינוי מציאות לאורך זמן. זאת אומרת, אני מאוד אשמח כמובן אם יחסלו את סינוואר ושאר חבר האנשים הנוראים האלה, אבל כדי לייצור שינוי מציאות לאורך זמן, צריך לקדם את ההזדמנות שמונחת היום על השולחן של מדינת ישראל ושממשלת ישראל לא עוסקת בה. ולא מדובר רק בעזה. זאת אומרת, ההישגים הצבאיים צריכים להיות מתורגמים גם להחלפת שלטון החמאס. החלפת שלטון החמאס בשלטון פלסטיני, אחר, לגיטימי, שלא תומך טרור, כרגע הממשלה מסרבת לעסוק בזה. אנחנו יכולים לקבל בנוסף נורמליזציה עם סעודיה, עסקת חטופים, אני מקווה שגם הסדר בלבנון, כי אנחנו לא יכולים לשכוח את האיום שיש לנו מחיזבאללה. וכל זה מוכן בוושינגטון, מתואם עם הסעודים, מתואם עם מדינות ערב נוספות, וממשלת ישראל מתכנסת בפינה ולא מוכנה לעסוק בזה, רק כי היא אמורה לתת איזשהו עתיד, חזון לטווח ארוך, אף אחד לא חושב שתקום מדינה פלסטינית מחר בבוקר, ומסיבות פוליטיות שבהן צריך לשלם לימין הקיצוני. אנחנו עלולים, אני חוזרת ואומרת, כפי שזה נראה עכשיו, בהיעדר החלטות אחרות, אחרי מלחמה קשה, מחירים כבדים, ניצחון צבאי, אנחנו עלולים אבל להישאר עם החמאס בשלטון. כפי שאת רואה את זה, זאת אומרת, את לא רואה איזשהו אירוע נקודתי שבו נניח סינואר מובל, מובס, את יותר מסתכלת על מה יכול לקרות כאן גיאופוליטית באזור, זה יהיה הניצחון. אני צר... מה, מה, למה אנחנו צריכים לנצח? אנחנו רוצים לשנות את המציאות, אנחנו רוצים שאזרחי ישראל יוכלו לחזור לבתים שלהם, אנחנו לא רוצים את החמאס בשלטון, אנחנו לא רוצים ארגון טרור שמאיים עלינו משם. נניח, ואני מאוד מקווה שזה יקרה, מביאים את ראשו של סינואר, כדי שלא יבוא חמאסניק אחר וישתלט, כדי שהם לא יחזרו שם כשלטון, אנחנו צריכים לייצר מציאות לטווח ארוך. אין רק תמונת ניצחון. חייב להיות תהליך משנה מציאות. אחרת, המלחמה המוצדקת הזאת תהפוך להיות לעוד סבב. ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו את זה. אפשר למוצץ את החמאס? את יודעת, תושבי הדרום אומרים, מבחינתנו, גם אם תהיה זליגה של ירי, מבחינתנו זה לא יסתיים. שתי המטרות של המלחמה הזאת הן מוצדקות, ואנחנו חייבים את שניהם. את שתיהן. זאת אומרת, צה"ל פועל נגד היכולת הצבאית של ארגון הטרור הזה, והוא השיג הרבה הישגים, ואני מניחה שהוא יגיע למצב שרוב הנשק שבידיו והטילים שיכולים לאיים עלינו באמת יושמדו. אבל אם הוא נשאר כשלטון, הם שוב יתרמשו, ולכן אנחנו גם חייבים למוטט את שלטונו. ורק שני ההיבטים האלה ביחד יוכלו להביא לשקט בדרום לאורך זמן. ההימנעות, ואני חוזרת ואומרת, ההימנעות מלעסוק במי יחליף את חמאס, משאירה אותנו בסיטואציה שבה הם יהיו בשלטון, וזה מסוכן, וחייבים לשים את זה על השולחן. וזה בעצם היום שאחרי, ותכף אנחנו ניגע בזה, 아, אני רק רוצה אני, להבין, אני, לי, רק אני רק רוצה ב לומר כן. משהו כן. על היום שאחרי, כי גם את זה כן. אמרתי בשבוע השני. היום שאחרי כאן, כל עוד אין לנו מטרה לכבוש מחדש את עזה ולהיות אחראים לשני מיליון פלסטינים שנמצאים שם, זה לוקח זמן לעשות את כל התאומים האלה. גם אנחנו דורשים שינויים ברשות הפלסטינית, ואנחנו רוצים לקבל מהעולם אה, את הלגיטימיות להמשיך ולפעול גם בתוך עזה כשצריך. והנורמליזציה, כל, כל האירוע הזה לוקח זמן. אי אפשר לחכות לאיזה יום שבו כל העולם כבר יישב עלינו שנצא, או שאנחנו... צה"ל יבוא ויגיד, כבר אין לי מה לעשות כאן ואני לא רוצה לחשוף את החיילים סתם כך. זאת אומרת, תוך כדי הלחימה כבר צריך לסרטט את הפתרונות של היום של אח... לא שאחרי, רק לסרטט, או בשטח. לא רק בשטח. לסרטט, צה"ל הרי נכנס במלוא הכוח ומתחיל להוציא, נכון? מה קורה במקומות שצה"ל יוצא? מה קורה? הרי אם אין לך תחליף ראוי... שאיננו טרוריסט, חמאס חוזר. אז אני שומעת את הרעיונות שמדברים על אה, אה, חמולות, מנהיגים מקומיים. זאת אומרת, אלה יותר טובים? אלה לא אלה שבין היתר שלחו או השתתפו במעשה האונס והביזה אחר כך? האינטרס של מדינת ישראל שיהיה שלטון אחד לגיטימי, שאיננו טרוריסטי, שמוכן שישראל תפעל בתוך רצועת עזה, בגיבוי ומטריה. בינלאומית, כתובת אחת. את יודעת, זה לא הפרד ומשול במובן של אנחנו נפריד אותם ונוכל למשול. זה מוביל לכאוס, וזה מנוגד לאינטרס הביטחוני הישראלי. אז היום שאחרי כבר כאן בעינייך. איך תראה עזה ביום שאחרי המלחמה? קודם כל, עזה היום, שלא לא יובן, היום שאחרי התחיל, אבל המלחמה לא הסתיימה והיא לא צריכה להסתיים. אבל צריך היה להתחיל לטפל אה, לפני. אה, קודם כל מדובר בתהליך. אה, אין כאן איזה הוקוס פוקוס שעכשיו אה, אה, יצטרך להיות כאן תהליך משולב אה, של אה, שיקום. אנחנו הרסנו, ובצדק, הרבה מאוד אה, חלקים מהרצועה. אה, טיפול באותם פלסטינים לא על ידינו. על ידי גורמים בינלאומיים ושלטון לגיטימי אחר שאיננו מדינת ישראל ואיננו חמאס, אה, סגירה הרמטית של הגבול בין אה, עזה למצרים, אה, כי במהלך כל התקופה הוברחו דרך שם אה, כלי נשק, סגירה הרמטית גם של כל יכולת ההברחות מחדש אה, לרצועה, ותהליך ארוך טווח, אה, תהליך ארוך טווח. אה, אני מקווה... שייצאו עוד שני דברים מהדבר הנורא הזה. אחד, טיפול כמו שצריך באונר"א, שפשוט מתחזק את הפליטות דורות על דורות על דורות. המקום היחידי שבו פליטות ניתנת להורשה ודור רביעי כבר זה הפלסטיני. והדבר הנוסף, הייתי מנצלת את ההזדמנות להעביר החלטה בינלאומית שארגוני טרור לא יכולים להשתתף בבחירות. ניסיתי לעשות את זה ב-2006, לפני הבחירות שבהן החמאס ניצח. זאת אותה בעיה בעזה, אותה בעיה בלבנון, ואני חושבת שיש היום הזדמנות לעשות את זה. לפחות הגורמים המרכזיים בעולם מבינים שחמאס לא יכול להיות בשלטון, ושלישראל יש זכות להגן על עצמה. איך מונים את חזרתו של חמאס לאזורים שכבר האוכלוסייה התפנתה וחזרה אליהם? אני לנו. חוזרת על זה מתחילת הרעיון. אם ישראל הייתה כבר עכשיו מתחילה לעבוד עם גורם פלסטיני לגיטימי בעינינו, לא כל מיני מקומיים, אחד שעובר את הרפורמות שגם ארצות הברית דורשת ממנו. אז בואו נגיד את המילה, רשות הפלסטינית. הרשות הפלסטינית, הפלסטינית הרי... כלומר, כלומר, את רואה ברשות הפלסטינית כגורם, בניגוד כמובן למה שנאמר על ידי הממשלה הנוכחית, אולי כמו יודע... שאומר נדב ארגמן, מי שהיה ראש השב"כ לשעבר, לא צריך להוריד את זה מהשולחן. את יודעת מה? יש כאן קמפיין פוליטי, שנמשך גם לפני ה-7 אה, לאוקטובר, והוא פוגע במדינת ישראל, בביטחונה של מדינת ישראל, ואני אסביר. את יודעת, הרי, לפני שהציבור שמקשיב לנו יגיד, אה, היא אומרת רשות פלסטינית, היא בטח חושבת שמחר אפשר יהיה להגיע לשלום, והדבר הזה של, אה, שכל כך נראה רחוק היום. האסטרטגיה שלי, ושל מרכז המפה הפוליטית במדינת ישראל כל השנים, היה מבוסס על שני נדבכים. כדי לשמור על ישראל יהודית דמוקרטית ובטוחה, אנחנו צריכים לפעול נגד גורמי הטרור, כי הם מייצגים סכסוך דתי שאיננו פרטיר. ג'יהאד שראינו את תוצאותיו האיומות, האיומות. בשביעי באוקטובר, וצריך לעבוד עם הגורמים היותר פרגמטיים, שיש לנו ביקורת עליהם, לי יש ביקורת עליהם, שצריכים לעבור רפורמות, וארצות הברית היום דורשת מהם לעבור את הרפורמות, אבל הם היום משתפים איתנו פעולה. הרמדאן עכשיו, שאנחנו כולנו מקווים שלא יתפרץ לאיזשהו משהו, הם עדיין משתפים איתנו פעולה. מה שנתניהו עשה כל השנים, זה במקום לפעול נגד החמאס, הוא שילם לחמאס ותחזק אותם. ובצד השני של המשוואה, הוא גם טרח לגמד ולהחליש את הרשות הפלסטינית. אבל, אבל, אוקיי, כן. Okay. זה קטע שנורא חשוב. כן, כי יש להידרש okay. לכל מיני דברים שקשורים לרשות, לא, אבל, ו אבל, אבל בסדר. זה נו, אבל זה נורא חשוב דווקא לומר את הדבר הזה, כי אנחנו, לא צריך רק אה, אה, להרוס אה, או, את הקונספציות, שקרסו, או לזהות מה הקונספציות שקרסו, אלא גם מה עולם הדימויים שצריך להקריס אותו, בסדר? אז כולם היום, כל אזרחי ישראל, ובמגרש הפוליטי גם, מאוד קל היום להתייצב מהחו... ולהגיד, הקונספציה של תשלום לחמאס קרסה. היא מעולם לא הייתה שלי. אם תג... תעשי גוגל, מיתות חמאס זה טקסטים שלי מ-2006, מהיום שהם נבחרו. אבל זה לא מספיק. כי יש את הצד השני, והצד השני, הטעות השנייה, הקונספציה השנייה שקרסה, זה שאפשר להמשיך לתחזק ככה את הסכסוך, קצת לשלם לחזק, לחמאס, ולהחליש את הרשות הפלסטינית. זה לא עובד, כי ברגע שמייצרים מצב שבו כולם אותו דבר, אז בעצם זה יוביל את זה שאו שישראל תישאר ברצועת עזה, תתחיל לדאוג לשני מיליון פלסטינים, אין לך דרך להישאר בלי לדאוג להם. או שיהיה כאוס, שהחמאס שוב ישלוט. ולכן צריך לומר את האמת, ואני גם אומרת לך עוד משהו, בסוף יחזרו לשם. רק כרגע זה משרת קמפיין פוליטי שנועד לומר שכאילו, שהוא נורא בעיניי, מי שטוען בעצם, וזה מה שנתניהו אומר, שהרשות הפלסטינית שמשתפת איתנו פעולה ביטחונית, היא <אח> כמו אלה שאנסו, בזזו, חתכו איברים, עשו דברים איומים ונוראים. וימשיכו לעשות את זה, ומבטיחים לעשות את זה. כשהוא אומר שהם אותו דבר, הוא בעצם אומר שאנשים כמונו, שכל השנים אמרו שצריך להכות בחמאס כשהוא שילם לו, אבל גם אמרו, אנחנו צריכים לעבוד עם הגורמים הפרגטיים, הוא מנסה לצייר אותנו כמי שתומכים בחמאס. לא יקום ולא יהיה. זה שקר, זה קמפיין פוליטי, ומישהו חייב לשים את זה על השולחן, ולכן אני מתראיינת כאן היום. אז בוא נשאל גם את השאלות כן הקשות על הרשות הפלסטינית. אחד, האם היא מסוגלת לקחת על עצמה את זה? אנחנו רואים רשות שאין לה אחיזה בכל המקומות, ראינו את זה בג'נין. נכון. שתיים, גווארדיה מבוגרת מאוד, והיא לא מתחדשת, גם מעט מושחתת, וגם צריך להגיד תומכת במשפחות מחבלים. אז את כל הדברים האלה צריך גם לענות. האם הרשות צריכה לשנות את עצמה כפי שהיא? הבחירה במזרח התיכון היא בין אופציות גרועות. השורה התחתונה היא בוודאי שהם חייבים לשנות הרבה מאוד דברים. הם נדרשים לעשות את זה על ידי האמריקאים. זה uh, בוודאי על ידי מדינת ישראל. אבל בואי רגע נפרסם את המודעה שאנחנו רוצים. דרוש שלטון לרצועת עזה. בואי נראה מה האופציות שעל השולחן. מדינת ישראל, רע מאוד למדינת ישראל. זאת אומרת, אנחנו רוצים להמשיך לפעול צבאית. ואני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת כדי לקבל את הלגיטימיות להמשך הפעילות הצבאית שלי שם. Uh, אבל אנחנו לא רוצים uh, לכבוש מחדש את עזה. אוקיי, okay. uh, בטח לא לטפל באותם מיליונים. אז עכשיו אנחנו צריכים שלטון אזרחי. חמאס לא יקום, לא יהיה, לא בא בחשבון. מצרים לא נראה לי שתגיש מועמדות, כי לדעתי הם עדיין רוקדים ברחובות קהיר על זה שבגין הסכים לקחת מסעדת את עזה ולא החזיר להם אותה במתנה. ארצות הברית לא תצרף את עזה כעוד כוכב בדגל האמריקאי. המדינות הערביות שרוצות לעשות איתה חלק אסור, חלק רוצות לעשות נורמליזציה, אין להן עניין בדבר הזה. אז הדבר היחידי שמשרת את האינטרס שלך זה כתובת אחת לגיטימית שצריכה לעבור רפורמות שהיא היום חלשה. לא, אני לא מתכוונת למסור להם מפתח ולהיעלם. אני כן מתכוונת להמשיך ולפעול ביטחונית בעזה. מדובר בתהליך בשלבים. זה ייקח זמן, אבל ככל שאנחנו דוחים אותו, ככה יהיה רע יותר. אני לא באה פה לסנגר על הרשות שאני, שיש לי ביקורת רבה עליה, אבל אני כן באה ואומרת שבבחירה בין אופציות, הגיע הזמן לומר את האמת. יש אופציה שהיא הכי פחות גרועה כרגע, ונצטרך אה, אה, בוודאי לדרוש שורה שלמה של אה, שינויים, אבל היא האופציה הכי פחות גרועה. והיא הרשות הפלסטינית. כן. ואיך אנחנו דואגים שלא לא תאבד שלטון לגורמים קיצוניים? אז חלק אמרתי קודם. אני ניסיתי, ואני מודה שנכשלתי, למנוע השתתפות של חמאס בבחירות. אני חושבת שהיום ברור שארגוני טרור שמנצלים דמוקרטיה כדי לתפוס שלטון, אחר כך הופכים להיות לבעיה גם לאזרחי המדינה שלהם. היום... אנחנו עלולים לצאת, להיות במצב של מלחמה בלבנון, שגם לבנונים ישלמו את מכיר זה שחיזבאללה אה, אה, השתתף שם בבחירות, ונמצא היום חלק מהממשלה. אותו דבר קרה בעזה. אה, אני חושבת שזאת הזדמנות, אני מקווה, כבר ניסחתי אפילו את הצעת ההחלטה. הם צריכים לבחור באנגלית, כשאני מרצה על זה באנגלית, אני אומרת between ballots and bullets, בין פתקי הצבעה לבין כדורים. ומאחר שהרשות הפלסטינית רוצה לקבל לגיטימיות מהעולם, היא נבנית מהלגיטימיות הזאת, העולם צריך להעביר. חמאס לא יכול להיות חלק ממנה, אלא אם כן הוא יקבל, וזה מה שעשינו ב-2006, את תנאי הקוורטט. להכיר במדינת ישראל, להתנער מאלימות ומטרור, ולקבל את אוסלו. הם לא, לא מוכנים לעשות לא יקרה, את זה. אני מניחה שזה לא יקרה, אבל הייתי, היה וחמאס אבל, אבל, אבל... היה עושה כזה דבר, הייתי יכולה לראות אותו. כאיזה שותף דרך אחרי כל מה שעברנו? אפילו השם מעורר חלחלה. כן, חמאס. את יודעת, זאת שאלה אפילו לא היפותטית. מאז 2005 הם מסרבים לעשות את זה, כי זה ארגון ג'יהאדיסטי, אכזרי, לא מוכן לומר שלישראל יש זכות להתקיים, ולכן זה לא יקרה. אבל אם תשימי לב ממה שאנחנו שומעים היום, גם מארצות הברית, גם אפילו מהרשות הפלסטינית, זאת הדרישה היום מכל ממשלה. בעיניי זה לא מספיק, זה uh -huh. צריך להיות מאורגן, זה צריך להיקבע לא רק ביחס לרשות הפלסטינית, גם ביחס ללבנון. האמריקאים עצמם נלחמו באפגניסטן, והיום טליבאן שולט. אם הם היו מקבעים את זה קודם, לא רק... כקטע שקשור לישראל, היה הרבה יותר טוב לעולם החופשי. זו פשוט החלטה נכונה. והפתרון שאת מציעה <אח> יוכל למנוע את המצב שאנחנו רואים עכשיו של חמולות עם נשק שמשתלטות על סיוע אמנטרי. אבל הנתר... ישראל מעודדת <אח> את זה. ישראל מספרת, אני שומעת את השרים מתראיינים, והם אומרים, אנחנו נמצא בחמולות האלה את אלה שאנחנו חושבים שהם בסדר. אז מה יקרה? כל אחד יביא את הנשק שלו. מי ידאג שם לסדר הפנימי? הם יהיו עם הנשק שלהם. אולי נחמו אחד בשני, אולי ינחמו נגדנו. הכאוס הזה, גם אם הוא מסודר חלקית עם איזה מישהו שמכיר חמולה, זה לא רציני, באמת. כלומר, ההסדר הזה לא... של החמולות ש שעושים הוא לא, הוא לא משהו שהחזיק. אני לא מבינה איך מישהו שבצדק מפנה את תשומת הלב לזה שביום הנוראי, ב-7 לאוקטובר, לא רק החמאס נכנס, הזתים נכנסו, השתתפו במעשה הזוועה. ועכשיו אתה תיתן לאיזה משפחה מתוך זה, שאולי השתתפה בדבר הנוראי הזה, להשתלט על השטח רק כי בן גביר וסמוטריץ' לא מרשים לך להגיד רשות פלסטינית? באמת? זה פשוט להשאיר כאוס לא מאורגן ופספוס, וזה החלק שחשוב לזכור. יש אלטרנטיבה על השולחן. זאת אומרת, אם ישראל מכירה ברשות הפלסטינית, וזה יקרה בסוף. תאמיני לי, זה יקרה. אני מכירה את ביבי, הוא מטפס על העץ ולאט לאט יתחיל לרדת. ואם הוא לא ירד, יהיה רע מאוד לכולנו. אבל uh, uh, בעצם האופציה השנייה היא, כוללת נורמליזציה עם סעודיה, כוללת גם יתרון בשחרור החטופים. אני גם אסביר למה, שזה לא יישמע. את זה את גם שומעת מהאמריקאים, את החבילה הזו, נכון? הם קיוו לעשות אותה שהיא כבר תקרה, ונראה שזה לא קורה. אבל אני רוצה להסביר גם למה... זה יכול להקל על זה. כרגע הכל בלאגן. כשישראל נדרשת להפסקת אש, היא אומרת ובצדק, אבל זה יכול לשמש לזה שחמאס בעצם ייכנס למקומות שעזבנו ויתפוס. אז בעיניי שחרור החטופים הוא, הוא באמת חשוב מהמעלה הראשונה. אבל תארי לעצמך שכבר היינו יודעים שבצפון כבר יש איזה שלטון לא... דרמטי אבל כזה שכבר אנחנו מקבלים, העולם מקבל. התחלנו כבר בתהליך מול הסעודים. היה לנו הרבה יותר קל לא לסיים את המלחמה, אבל כן לעשות את אותן הפסקות שנדרשות לשחרור החטופים. זה הכל קשור, צריך, לה... זה קור... צריך מישהו שינצח על התהליך הזה. אבל ישראל לא יכולה לא להיות חלק ממנו ולפספס את זה, mm -hmm. עם שורה של סיסמאות. את מדברת על שותפות בינלאומית, כי הרי ביום שאחרי צריך עוד מעורבות בינלאומית, שלא לדבר על כסף גדול שצריך לזרום לשיקום. איך זה יעבוד? את מי היית רואה שותף בשותפות הבינלאומית את הזאת? את יודעת, זה, זה קל לי לגייס כל מיני מדינות שיתרמו. ניסיון העבר גם מעיד, דרך אגב, שבכל מה שנוגע לפלסטינים, מתכנסות מדינות העולם. יש ארגון, AHLC בראשות נורבגיה, שפעם לשנה מתכנס. וכולם מודיעים כמה הם יתרמו, לא כולם עומדים בה, אחר כך ביעד הזה. אבל זה חוזר שוב לעניין הזה, השימו, השיקום הזה יוכל להיות, בת, התנאי שלי זה שכסף לא יעבור דרך המס. ולכן זה צריך להיות בפיקוח, זה צריך להיות בפרויקטים סגורים. ולמיטב ידיעתי, המדינות המפרץ, או כאלה שמוכנות, יהיו מוכנות לעשות את זה רק כשהן יודעים מי נמצא שם ביום שאחרי ושהוא מקובל עליהם. אחרת הם לא, הם לא, יזר, הם לא יעשו את זה. ולכן זה חייב להיות חלק מהפתרון. את יודעת, אני למשל חשבתי שהאמירויות, למשל, שהן באמת... מאמינים גדולים, אמ, אמיתי, במתינות אזורית, וספרי הלימוד שלהם הגונים גם ביחס למדינת ישראל. למשל, אם הם היו מקימים בתי ספר ברצועה. אז לא היינו רואים את ספרי הלימוד לא. שאנחנו ראינו. אז, כן. אז, אז, מש... אז זה לא יקרה מחר, אבל אני אומרת לך גם מבחינתם. הם רוצים לדעת מה קורה שם, והסיפור של החמולות לא מתאים להם. לכן, יש כאן הזדמנות שאנחנו עלולים לפספס אותה משיקולים פוליטיים של, של ימין קיצוני. אבל מי ישמור על האינטרסים של ישראל? ראינו כשקטאר אה, הייתה צינור להעברת כספים לארצוע, ודאי שהיא לא שיקפה את האינטרסים אין, שלנו, אין, וגם אין, היום ישראל... כשהיא... זאת אומרת, מי יהיה שם הגורם הבינלאומי שאיכשהו לא ידאג לאינטרסים? לא, לא תהיה. לא, א', לא תהיה כתובת ולא יהיה מי שידאג לאינטרסים של מדינת ישראל. מדינת ישראל צריכה לדאוג לאינטרסים של מדינת ישראל, בוודאי הביטחוניים והצבאיים. ולכן, כשאני שומעת אפילו השבוע את ביידן אומר שלישראל יש זכות להגן על עצמה ולהעיף את חמאס מרצועת עזה, יש כאן הזדמנות שיכולה לאפשר לנו את מה שהצבא רוצה. הצבא לא רוצה להמשיך ולשלוט בעזה. תהיה נקודה, היא עוד לא קורית עכשיו. אבל תהיה נקודה שבה הצבא יגיד, ניקיתי את השטח, עכשיו אני רוצה לעשות אה, כניסות פנימה, פשיטות, פעילות נגד הטרור, ואני רוצה לגיטימיות שאף אחד לא יעצור אותנו בזה. ואני מאמינה שאפשר לקבל את זה היום. אם אנחנו נלך עם כל החבילה, זה צריך להיות התנאי שלנו. הה, אה, אני בהחלט תומכת במשפט שאומר שישראל תמיד צריכה להגן אה, על עצמה, בעצמה. אבל... מה שנדרש עכשיו זה לא רק לומר את הסיסמה הזאת, אלא לגייס את העולם למען הזכות הזאת, לא שהם יחליפו אותנו, אבל שהם ייתנו לנו גיבוי שאנחנו עושים את זה. ויש הזדמנות כזאת. <אז> בואי נדבר על הלגיטימציה הבינלאומית של ישראל, כי גם כאן אנחנו רואים, אנחנו יוצאים למלחמה מאוד מאוד מוצדקת, עם תמיכה בינלאומית ענפה, לאט לאט, כמו שתמיד, אנחנו מכירים את הכרוניקה, וגם את הכרת אותה בעבר, אנחנו לאט לאט מתחילים לאבד אותה. אם את יכולה זה למקם זה לא לאט לאט לצערי. כן. אם את יכולה למקם אותנו בנקודה שבה אנחנו נמצאים כעת, האם אנחנו יוצאים, ישראל יוצאת עם נזק למרות כל מה שהיא עברה מהמלחמה הזאת? זה נורא, לא זה כל כך מתסכל. תראי, אני נפגשתי איתך עכשיו אחרי רצף של פורומים ומפגשים שעשיתי. הייתי בדאבוס, בוולד אקונומיק פורום. הייתי בכנס מינכן לביטחון. ואני חוזרת ממסע של שבוע אה, באוניברסיטאות בארצות הברית, MIT, קולומביה, UCLA. אני חושבת שבגלל שאנחנו אה, שקועים מאוד אה, בעצמנו, באופן טבעי אנחנו פחות מודעים לעד כמה ההידרדרות הזאת מהירה. אין לך מושג כמה קשה, את יודעת, לי אין בעיה להגן על ישראל מול אויבים ומול אלה שלא מכירים, ויש היום הכחשה של הטבח, אני שומעת באוניברסיטת קולומביה על זה שיש קבוצות שאומרות זה לא היה, וכשמדברים איתם על החטופים, הם אומרים, זה, זה, ישראל מחפיאה אותם. אנחנו חיים גם במצב שאין בכלל איזו מציאות אה, נכונה. ואת יודעת, ישראלים אומרים, יכפו עלינו שתי מדינות. כשהם צועקים From the river to the sea, הם מדברים על מדינה אחת, שהיא איננה מדינת ישראל. הם לא מכירים עובדות היסטוריות, הם לא יודעים ש, שמדינה פלסטינית לא הייתה קיימת. נדמה להם שכבשנו מדינה כזאת. זה הכל שילוב של בורות ושנאה, וזה נורא. אבל אני מדברת על, על, דווקא על אנשים שכן אמורים להכיר את העובדות. אין לך מושג כמה היה לי קשה לראות את... הקאנצלר גרמניה, וגרמניה באמת עמדה, עומדת לצידנו, מותקף בשאלות על הבמה. עד שזה מגיע לשאלה מטורפת, הוא נשאל על המלחמה, והוא אומר, לישראל יש זכות להגן על עצמה. יפה. שאלה שנייה, על כמות האזרחים הפלסטינים ההרוגים, הוא עונה את התשובה הנכונה, חמאס משתמש בהם כ... כמגן אנושי. אנושי. ואז הוא נשאל שאלה בלתי נתפסת, האם אתה יכול להוכיח שישראל פועלת לפי המשפט הבינלאומי? עכשיו את מבינה שבמשפטים צריך להוכיח, להוכיח שמישהו מפר את החוק הבינלאומי. ואני רואה את המתקפות, אני רואה, ואני רואה את זה גם בארצות הברית. יש היום נשיא אמריקאי שמוכן, לש... שמשלם מחיר פוליטי על זה. שהוא מקבל את ההחלטות הנכונות, הנכונות בכלל, אבל בוודאי נכונות לביטחון ישראל. והוא ממשיך לומר את הדברים האלה. אבל, אבל השאלה זה... היא, במה שאנחנו עושים, בדרך שבה אנחנו מתנהלים כעת, אנחנו משנים את זה, או שזה סוג של אה, נרטיב שתמיד מתרחש במלחמה, <אח> כשמגיע גורם חזק, גם אם הוא מגן על עצמו, באיזשהו שלב הוא מאבד אמפתיה. אה, קודם כל, אני מכירה את זה... בוודאי במבצעים קודמים, אה, אנחנו מקבלים את התמיכה עד שמתחילות להגיע תמונות של אזרחים אה, הרוגים, ובדרך כלל יש, אה, יש את, ה, את התמונות האלה. זה קורה, mm -hmm. יש תמיד את הנזק וכאן הזה. וכאן אני שואלת אם יכולנו אבל, להתנהל אחרת. אבל, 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 ישראל לא צריכה מנהיג שידע לעמוד נגד העולם. היא צריכה מנהיג או הנהגה שיודעת לגייס את העולם לאינטרסים של מדינת ישראל. Uh, וזה לא מתקיים כרגע. Uh, מה שנעשה לנו הוא בלתי נסבל. העובדה שרק בימים אלה מתכנסת סוף סוף מועצת הביטחון לדון באונס ובכל הפשעים הנוראים שקרו, לנשים ב-7 באוקטובר הוא, הוא נורא, אז זה, זה בוודאי מתסכל. אבל אנחנו צריכים לתת כלים לאלה שרוצים לעזור לנו לעשות את זה. וכדי לעשות את זה, אנחנו כן היינו צריכים להבין מלכתחילה שהטקסטים שנאמרו, שנאמרו כאן, שאחר כך גם השתמשו בהם בבית הדין לצדק בהאג. הטקסטים האלה, שבאמת אנחנו נריב אותם ככה או אחרת, אז אחר כך מאוד קשה לבוא ולומר, אנחנו נאלצים לעשות את זה למען ביטחוננו. את יודעת, בכנס מינכן לביטחון, כשמתחילים טקסטים מהסוג של זה נורא מה שקרה בשבעה לאוקטובר, אבל, מיד מגיע אבל, זה עונש קולקטיבי. או שמישהו אחר אומר, ואני מדברת על הנהגה בינלאומית, לא על uh, איזה ילד בא, ברחוב, באיזו אוניברסיטה. ה-revenge, uh, כאילו מה שאנחנו עושים זה נקמה. אז אנחנו עדיין יכולים, ובוודאי שזה היה המקום, לחזור לאותה תוכנית שאני מדברת עליה. כי ברגע שזה נראה, שישראל באמת פועלת נגד החמאס ולא נגד כלל הפלסטינים, אבל כאמור, החמאס הוא זה ש... לא... גורם בהתנהלות שלו לכל הנפגעים גם בצד הפלסטיני. כשהיינו מייצרים חזון משותף, אסטרטגיה משותפת לנו, לבית, לחלק ממדינות המפרץ, היה להם יותר קל להגיד, יש כאן, אין ברירה, ישראל חייבת להגן על עצמה, היא חייבת לחסל את החמאס. אבל הנה אנחנו, זה זמני, אנחנו פועלים ביחד לשנות את המציאות לטווח ארוך. וכשישראל רק בפינה ואומר את העולם כולו נגדנו, זה פחות עוזר. כן, אנחנו רואים שהממשל האמריקני כן פועל, ובראשו ג'ו ביידן, פועל אולי לשרטוט כלשהו של באמת פתרון שתי המדינות. כך הוא מתחיל, והוא דיבר אולי על הכרה חד צדדית. אז איך את מתמודדת עם הטענה שאיך שייתכן שבסוף כל האירוע הזה, שעברנו את מה שעברנו, למעשה... הפלסטינאים יקבלו איזשהו פרס. קודם כל, את מבינה שהחמאס נגד שתי מדינות? כי הוא מב... בעצם רוצה מדינה אחת פלסטינית. בוודאי. או מדינת ג'יהאד. בוודאי, uh, בוודאי, בוודאי. ג יה, ג בוודאי. מה אז שאני... בואי בו, בו רק נשים את הדברים. דבר שני, אני לא חושבת שיש עכשיו מדינה פלסטינית מעבר לפינה, וייכנס מנהיג ישראלי ופלסטיני וזה. אבל אני כן חושבת שהגיע הזמן שנבין מה האינטרס שלנו. אותי לא מעניין. מבחינת הפלסטינים, תהיה להם מדינה. האינטרס הציוני הוא לשמור על ישראל יהודית, דמוקרטית ובטוחה. בשביל זה אנחנו צריכים רוב יהודי. בשביל זה אני רוצה להתגרש מהפלסטינים. בשביל זה אני רוצה גבול שאני יכולה להגן עליו. בשביל זה אני רוצה לגיטימיות לפעולה בעת הצורך גם מעבר, גם מעבר לגבול. אני מבינה את ההרגשה הקולקטיבית שכאילו הם ירוויחו מזה. רק אנחנו צריכים לזכור, א', אנחנו צריכים לחשוב מה טוב לנו, ומה שטוב לנו, המעשה הציוני הנכון, זה לא להיגרר למצב שבו לעולם לא נוכל להיפרד. בעולם הדימויים יגידו, כן, היא רוצה לחיות עם הפלסטינים, ואני אומרת שאני לא רוצה לחיות איתם. אלה שרוצים עכשיו אולי להחזיר את גוש קטיף לעזה, אלה שמדברים במונחים של אסור אי פעם לעשות איזשהו מהלך כזה, אי פעם, בעתיד, גם אם זה יספק ביטחון, הם לא מדברים ביטחון. הם רוצים בעצם להוביל אותנו לסיטואציה שבה לעולם לא נוכל להיפרד וישראל לא תוכל להיות מדינה יהודית או דמוקרטית או משהו. ואז נגיע באמת למה שקוראים האנטישמים האלה, שונא ישראל בחוץ, מהים לירדן. אנחנו לא, לא רוצים את זה. אנחנו נצליח להגן על הגבולות הללו? היה וניפרד? קודם כל, צה"ל, לצערי, זה כישלון. אנחנו לא יכולים... Mm -hmm. זה כישלון כפול. זה גם כישלון צבאי וגם כישלון של האסטרטגיה של לשלם לחמאס ולהחליש את הרשות הפלסטינית. יש כאן שאלות ביטחוניות מאוד מאוד משמעותיות, אבל יש דבר אחד שאני חושבת שהוא שאנחנו גם צריכים להבין אותו. הפתרון... או הב... הביטחון של ישראל במובנו הרחב לא יכול להיות מושג רק דרך כיבוש. כי אם זה המצב, אנחנו צריכים עכשיו לצאת לכבוש את איראן ואת כל לבנון, למה רק את החלק הדרומי? כי הטילים נמצאים גם בצפון. זה מבוסס על הרבה מאוד, אה, מאוד פעילות, הרבה מאוד דברים, ואני לא מאלה שחושבת אה, שאיזשהו אה, אה, הסדר... משל עצמו מביא ביטחון, בוודאי שלא. אנחנו נצטרך לעבוד בכוחנו שלנו, ולסמוך על כוחנו שלנו, ולחזק את הכוח הצבאי שלנו גם. אבל הא, האיום על מדינת ישראל, בנוסף לאיום הביטחוני, שעליו צה"ל נותן מענה, אנחנו צריכים להבין. האיום שיש עלינו היום, ואני שומעת גם את הקולות מבחוץ, אבל לא רק, זה האיום שבו... מנצלים באמת את הכאב הנורא ואת הפחד שקרה אחרי השבעה באוקטובר להוביל אותנו mm -hmm. למקום שיהיה יותר גרוע. את יודעת מה? אפרופו הגבול. אלה שאומרים, טוב, עכשיו... מה, עכשיו נבנה את גוש קטיף? מי שטוען שהמסקנה היא שלא צריך גבול, משול בעיניי לאותו אדם. שהשכנים שלו פרצו לו הביתה, האזעקה לא פעלה. עשו שמות במשפחתו. והוא מסיק מסקנה שבה הוא לא צריך יותר אזעקות, והוא גם ילך לגור עם השכנים. לא ולא. Mm -hmm. זה בדיוק מסקנה הפוכה. ולצערי, בגלל כל הטראומה, בעצם לוקחים אותנו לכיוון שלא רק שלא יביא יותר ביטחון, הטרור יהיה בתוכנו. החיים, המש... בין... החיים המשותפים האלה בין הים לירדן לא יעבדו. הם לא יעבדו. הנאיבים הם אלה שמוכרים לנו, שמתישהו יתרגלו אלינו. זה לא יקרה. ולכן אנחנו צריכים תוך שמירה על הביטחון, אבל גם בעתיד לא לזכור את המטרה. יהודית דמוקרטית בטוחה, רוב יהודי דורש היפרדות עם ביטחון. לסיכום, אם אני אבקש ממך לתמצת את האתגרים, היום שאחרי כבר כאן בעינייך, האתגרים המרכזיים שאת חושבת שעומדים בפנינו, והפתרון, למרות שסרטטנו את זה במהלך כל השיחה שלנו, אני אתן לך עכשיו לעשות את הפאנץ'. אני חושבת שבתוך כל התחושה הקשה, את יודעת, אני אומרת בהרצאות שלי בחו"ל, אנחנו אולי... מבחינת לוח השנה אחרי השבעה לאוקטובר, אבל כל ישראלי הוא עדיין בשבעה באוקטובר. אבל אם צריך להסתכל בכל זאת בקבלת החלטות, הקבינט צריך, היה וצריך היום לקבוע את היעד הצבאי. לפעול לא רק להחלפת חמאס בעזה, אלא גם לקבל את העסקה שכוללת את הנורמליזציה עם סעודיה. לעשות ש... את המכלול שמייצר שינויים לטווח ארוך, זה ייקח זמן, זה צריך להיות בשלבים, אבל זה נותן איזושהי, תקווה זאת מילה גדולה <laughs> למצב שלנו עכשיו, אבל איזשהי... איזשהו כיוון בשפה שאנחנו יכולים צבאית. ללכת אליו. כן, אנחנו לא צריכים, אם השתמשת כבר בשפה צבאית, אסור להוריד עין מהמטרה. יפה. ציפי לבני, לשעבר שרת החוץ וחברת הקבינט המדיני-ביטחוני, תודה רבה לך על השיחה. תודה לשיחה. רבה.